מה שהצעירים מרגישים זה הגעגוע למי שהם היו בטיול, מול הרצון לצאת סוף סוף לכיוון חדש. זה בדיוק המקום שמתחילה דרך חדשה. הדרך שבה מוצאים את הצעד הבא בחיים היא לא דרך פתרון הבדידות, היא דרך הבנה עמוקה של מה הגרסה שנולדה בטיול מבקשת עכשיו. איזה כיוון היא רוצה לנסות, איפה היא מרגישה חיה ואיזה צעד קטן יחזיר לה קול פנימי קטן. לא צריך לדעת מי אני, צריך לנסות ולהתחיל ולראות מי אני נהיה. לגלות מה גורם לכם להתעורר, מה מזיז אתכם קדימה, מה מחבר ומה הצעד הבא שלכם, גם אם הוא קטן. אנחנו לא שם, אבל אנחנו מתקרבים, כי אני רוצה לשאול בכנות, מי מכם יודע או יודעת בדיוק מה הם רוצים לעשות בחיים? לא, אני רוצה לשאול את זה אחרת. מי מכם מתרגש או מתרגשת מהמסע, לגלות מה מעניין אתכם, מאלו אנשים תכירו, מה הדברים שתלמדו, מהסיטואציות שיעצבו את האישיות שלכם. אם הרגשתם התרגשות ששמעתם אותי מדבר, אתם מוכנים לצעד הבא שלכם, אבל אתם כנראה גם חוששים, ויהיה לכם נעים לעשות את זה בסביבה שמתאימה לכם, אם דומים לכם. אם אתם אחרי טיול עד גיל 24, או עשיתם סדיר ומיד אחרי זה יצאתם למילואים בגלל המצב, אני מזמין אתכם לאחת מהאפליקציות, או עמית, משרתי המילואים, או מכבי אפ-אפ, ותוכלו למצוא שם את הסדנאות שלנו.